נמדרי הצלחות במלחמה, תדע לך שזה כוח התפילה וכוח לימוד התורה. זה דברים שאנשים צריכים להבין. רבותיי, אין היגיון בעם הזה. מי שינסה לחשוב שיש היגיון בעם הזה הוא מטורף. אין שום היגיון בשום דבר שאנחנו חיים פה כל שנייה. אין שום היגיון, רבותיי, הקדוש ברוך הוא שתבח שמו ותהיה לעד. אמרתי לכם, אומר היעבץ. חי ראשי, אומר אני נשבע. ביעקב עמדין. חי ראשי, אומר אני נשבע. שכל ניסי יציאת מצרים וקריאת ים סוף, קטנים הם, ליד הנס הגדול הזה, של העם הזה, שעומד בפני 70 זאבים שרוצים לצרוף אותו חי. שנייה, שנייה. והקדוש ברוך הוא תופס להם את השיניים, תופס את המטעות של הכפיר הזה, של הארי הזה, אומר לו, ארצה ימח שמך, אתה לא זז. אתם הבנתם את זה? מי שלא הבין את זה, שיעיין קצת בהיסטוריה ויראה כמה אומות נמחקו מעל המפה. איפה יוון הגדולה של פעם? איפה רומא? אתם יודעים איזה מעצמות נעלמו מהאזור, לא נשאר מהם כלום? ועם ישראל, הקטן והנודניק, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. וכאן יכול להיות פה איזה טעות, כמו שאמר טורנוס רופוס הרשע לרבי עקיבא. כמה גדולה היא הכבשה שעומדת בין 70 זאבים? תסתכל עליו רבי עקיבא, אמר לו, משהו אצלך זה אז בקופסה. גדולה היא הכבשה? מה הכבשה עושה ל-70 זאבים? מה היית עושה להם? תגידו, אתה רציני? אמר לו, לא כמה גדולה היא הכבשה, התבלבלת. כמה גדול הוא הרועה שמסוגל להחזיק כבשה בין 70 זאבים. פנו וצ'ה, קוראים לזה בערקית. אתה יודע מה זה? תפו על הפרצוף שלך. יש לך מוח של זבוב. איפה המוח שלך עובד? איך אתה מדבר שטויות? גדולה היא הכבשה, מה היא עושה? מה הכוחה של כבשה מול 70? מול זאב אחד היא לא יכולה. חצי זאב, זאב חצי מת קורע אותה. 70 זאבים, היא באמצע וכולם עם הפה פתוח. לא חסר רק ביס. ואני אומר, ארצה ימח שמך. מי שיתקרב, אני מוריד לו את הראש. אף אחד לא זאת. אז מי הוא הגדול? אין כלוהינו, אין כדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. אם יש כוח בעולם, זה תורה. Thank you.